فشجركوا شيشلح مشيح رحيم ودين نحن صريحين كلنا نتصعق بيحد نتصعق عشاب ובצעקה מכוון שבורא עולם ישלח את המשיח, זה מה שהרב מבקש. עכשיו ירוחות, שלח את המשיח! איך המשיח? איך המשיח? תתקן שבשמיים, שלח את משיח, בן דוד. אמן. עכשיו, אני חייב לכבד כל מקום בפני יהודיך, אני אומר את זה. האם העם היהודי רוצה הצלחה בירכה? אם אין כל העם היהודי רוצים בירכה והצלחה, יש להם דברים האלה, אשתי מבטיחת. מבטיח אחד השם שלה אמית. מבטיח השני השם שלו כיבוד הבאים. אם אנחנו נלך כל הדברים שלנו של תורה, עניינו של תורה, ובינינו לבין עצמנו, ובינינו לבין משפחה, ובינינו לבין אחרים, צריך כף מילה לא תצא מהפה, ואף מחשבה לא תהיה אלא על דרך אמית. כי האמית היא חותמת של קודשא בריך הוא. זה דבר ראשון, וכיבוד הבאים, חזק שנתבייש נדבר על יד הבבים מה שלנו. כמו שלמה הערבים מצריחים, יש להם נפט, יש להם הכל, בגלל שעושים כיבוד אבבים חזק. למה עיסא בן נתן לו אחד ברוך הוא כל העולם ידריך אותם בידיים שלו? בגלל שעשה כיבוד אבבים ליעקב אבינו עליו שלום. אם אנחנו רוצים שהעם שלנו תהיה לו הצלחה, בקרנש שלו, בבריאות שלו, במדינה שלו, או עם האויב שלו, צריך אמית וכיבוד הבית. אני מצווה את כולכם, תצווה אתם אחרים, על השם דבר המעלה וכן יהי רצון. אמן, כן יהי רצון. לא, אין מנחה. להגיד משהו קצר. אפשר מנחה עכשיו? למה שקרה לנו. 12:30. עכשיו אני רוצה להגיד לקהל הקדוש, מה שקרה לנו, שזה ממש פלא פלאים, שרבי עמרם, היינו לפני 40 יום בדיוק ביום שבת, זה היה 40 יום. לא, תחילה. יום שבת הזה זה היה 40 יום שהיינו, שעברנו עכשיו, שהיינו 40 יום בקבר, בציון של רבי דוד ומשה, עליו השלום. הדלקנו, אמרו לנו שצריכים, אם מדליקים נר ראשון שם בקבר, ומדליקים כל יום נר ומתפללים לקודשא בריך הוא בשביל נס, אז מקבלים נס. ובדיוק במוצא שבת קיבלנו טלפון, אני ורבי עמרם קיבלנו טלפון מתלמיד חכם אחד, שהוא לא רוצה להגיד את השם שלו, השם שלו זה הברנש הקדוש, זה שהוא אומר שהוא לא רוצה שידעו מי הוא. וזה מה שהוא אמר לי, הוא אמר לי שהוא קיבל מסר משמיים. לפני כחודשיים, ככה הוא אומר, שבערב שבת הוא למד כל הלילה, וכשהוא נרדם באמצע הלימוד, הוא קיבל מסר משמיים. והמסר הוא, שהוא נרדם, הוא קיבל מסר ש... אמרו לו שהמסר שהוא יקבל אחרי שהוא ישמע שבן אדם שגילה לעם ישראל שיש גזרה, שיש גזרה חס ושלום על עם ישראל, הוא צריך לומר לו את המסר. והוא חיפש וחיפש חודשיים מי יגיד לנו מסר לעם ישראל שיש גזרה שבאה על עם ישראל, והוא חיפש בכמה מקומות. ויש איזה רב אחד שאני הכרתי בינו לבין רבי עמרם שבוע שעבר ביום חמישי, והוא הכיר אותו, והוא גם מכיר את הרב הזה. אז זה לא, אין טעות בעולם, אין טעויות, הקדוש ברוך הוא מקווה ומזיז את הכל, הכל אצבע אלוקים היא,
וב-40 יום הוא התקשר אלינו ואמר לנו שיש לנו מסר בשביל רבי עמרם. והוא ידע באותו רגע שזה רבי עמרם שהוא צריך להעביר לו את המסר. הוא התקשר אלינו, הוא קיבל את הטלפון מהרב הזה, והתקשר אלינו. וזה היה בדיוק ב-40 יום שהדלקנו את הנר של רבי דוד משה עליו השלום. זכותו תגן על כל עמו ישראל. אמן. אז המסר שהיה לו להעביר לרבי עמרם, שרבי עמרם יעביר לעם ישראל, הוא שכל עם ישראל צריכים להתחיל בתפילה שאנחנו עושים, שיש תשליח ציבור. בחזרה כולם צריכים להתחיל להסתכל על הסידור בחזרת השץ, להסתכל, לא לעזוב את הסידור ולעבור מילה במילה, ולא לחשוב דברי חולין, ולא לחשוב על דברים אחרים לגמרי, וששמים את התפילין לא לחשוב על שום מחשבות, ולחשוב רק על קודשא בריך הוא באותו רגע. למה באותו רגע שאנחנו ביחד שמים את העיניים שלנו במילה במילה בסידור, זה יתחיל לאחד את עם ישראל, זה יביא לנו את האחדות. בורא עולם הוא אומר יש לו צער גדול ממה שאנחנו עושים, שאנחנו לא שמים לב. אנחנו חושבים על מה, מתי נקנה חלב באמצע התפילה, אנחנו חושבים על הדוד, על זה, אנחנו לא חושבים על קודשא בריך הוא. בורא עולם רוצה שנתחיל לפתוח את העיניים ונסתכל עליו ונתחיל להתפלל אליו, לא למקומות אחרים. אז זה מה שהוא אמר, וזה מה שיפתח לנו את הדרך גם של הגאולה. זה המסר של רבי עמרם להביא לעם ישראל גם. זה המסר שאנחנו מביאים לכולם, וכל אחד יגיד בבית כנסת שלו, איפה שהוא נמצא, להעביר את זה, וזה מאוד חשוב. וזה מה שהוא אמר, שזה מה שמביא לנו את הגירושים, ואת הבעיות, ואת הצרות, והרבה גזרות. ורבי עמרם גם אומר כל הזמן שאנחנו צריכים כיבוד אב ואם, ולהקפיד על הדברים האלה. כל זה, זה מסרים שאנחנו, זה לא ממנו, זה מהשמיים אנחנו מקבלים. זה לא קשור אלינו בכלל, זה אנחנו רק, אנחנו השליחים של בורא עולם. זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא בחר, מה נעשה? אז בבקשה, תתחילו בכל בית כנסת שיתחילו לעשות את זה. מילה במילה עם השליח ציבור. יש. עד מהתחילה של עכשיו של המלחה, מקבילים במין ידי רבי המשיח, בחזרה של השליח ציבור, שהעיניים תהיינה... מלחמה, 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 אם אנחנו כל הדברים שלנו הם זה של תורה, הם של בן אדם בן משפחתו, הם בן אדם לעצמו, הם בן אדם עם אחרים, צריך שכל מה יעשה יהיה על אמית. האמית היא חותמת של קודשא בריך הוא. זה דבר ראשון, זה המפתח הראשון. המפתח השני, כיבוד אב ואם. תסתכלו ערבים למה מצליחים, בגלל כיבוד אב ואם. ולמה בן עשיו נתן להם שידריכו את העולם, בגלל שעשיו כיבד אבא שלו חזק. אז נלמד מזה, ונעשה כיבוד אב ואם. האישה תעשה כיבוד אב ואם של ההורים שלה, ושל ההורים של בעלה, והבעל גם הוא יעשה כיבוד אב ואם של ההורים שלו ושל ההורים של אשתו. וככה תהיה ברכה ותהיה שלום בית לכם וכל עמו ישראל. ונצליח בעזרת השם בעל דרך הזה. אז שהמפתחות, אם אנחנו רוצים שהעם שלנו יצליח, רק בשני דברים האלה. הצלחה. קודם כל יכול לעזור לכם ולכל עמו ישראל. אמן. הקפה חמישית כנגד. הקפה חמישית, עמוד 15. כן,
ביחד בעזרת השם, לשם שמיים, כולנו והבטחה כמוך, תשובה. שאין ישראל נגרמים אמא בתשובה. רבי נחמן ברסלב אומר, צריך כל אדם לדאוג שמצידו מויה יקרו ביד משיח. כל אחד צריך לדאוג שהוא מויה זה שמעכב את המשיח. זאת אומרת, ראש הרב אמר, כיבוד אביהם, ובאמת, שאר המצוות במערה מתחת. אבל אחד מצדיקי הדור, רב מורגנשטיין, אמר בשם רבנו ארי, שהצדיק, נשמת הצדיק, באה ונמצאת איפה שמכינים למקום. הציון הזה לכבודו של דוד, אז נשמתו של דוד המלך נמצאת פה. אז אנחנו נבקש, עכשיו נצעק, נגיד, אנא השם הושיע נא, שהשם יושיע אותנו, ואחרי זה נצרף איזה צעקה. אנא השם שלח לנו משיח. כן, בסדר, השם, ונצעק, נצעק, הצעקה זה מב דווקא, שנצעק בקום רם, נתפנה בקום רם. זה שאדם צועק אפילו בלי שהוא אומר, שום, רק הוא צועק צעקה בלי שום הברה. אבל בתוך הצעקה מכנים מחשבה קדושה, השם תגער אותנו, תושיע אותנו, הצעקה הזאת היא פועמת גדול. אז בעזרת השם, אני אדוני! הושיע! שמם. מי שיקדים אותי אני אשמם, נראה מי מקדים אותי. אנחנו עכשיו נקדים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו מבקשים מהשם יתברך, תקע בשופר גדול מחירותנו, שהשם יתקע בשופר, אז הוא מחכה שאנחנו נקדים אותו. נתקע עכשיו בשופר, לא בשביל שום דבר, רק בשביל שהשם יתברך יקדם אותנו, ואז אם אנחנו מקדימים אותו, השם יתברך אמר, אז אני אחריכם. יש פה שופרות? יאללה, יש, רגע, רגע, רגע. רגע, יש עוד שופרות, מי רוצה לתקוע? תשרת, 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 תרת, בשביל הגאומה. תביאו לי רק אחד מאלה שיהיה לי פה. היום הגאולה, היום הגאולה. איש עומד ומאור. עכשיו הגאולה, רגע. תקיעה, שופר בשביל הגאומה, ועד השם ידבר חמרה, אתם תקשם אותי, אתם תקע בשופר מגמר זה. 1, 2, 3, שורות פה עם כל הנשמות של כל עם ישראל בכל קצוות תבל.
אנחנו עכשיו שומעים שמע ישראל בכוונה, מכוונים שכל מי שקשור כל אחד עם השור על הנשמה שמו, שכל נשמות ישראל ישמעו, יעבור מהם דרך הנשמות, דרך ראשו על הנשמות, שהשם הוא אלוקים, השם הוא אחד, שקומה המלכות שמיים שלנו תרעיד את כל הנשמות של כל היהודים בכל העולם בעזרת השם. שמה ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, אחד. מה ישראל, אדוני. בשמיים ונקרא ואתה תעננו, תבישנו מסברנו הטוב, אלוהינו שבשמיים תרבנו לעבודתך, אלוהינו שבשמיים רפא כל חולה עמך ישראל. חוזר ישראל אמך, יעשה למען בנך זר קינה לשמך, חוזר ישראל אמך, יעשה למען הרוגים ושרופים ונחנקים ונחנקים על איכות קדושת שמך, חוזר ישראל אמך, אני עושה לבית עשירה, עלינה, עלינה לפנחת בשיטים, עלינה, אני אהיה לצדיקי חסידים ותמימי בכל דר ודר, עלינה, עלינה, אחרוני מוריי ורבותיי, כתוב שהקום אומר אחר החיתוך, כל דבר, הסוף של כל דבר קובע, השקפה האחרונה היא הקובעת הכי הרבה. התכנסנו קום היום הזה, נתנו אותו מתנה מעם ישראל, שהשם יעורר את הרחמים, עם ישראל יבטם קום הגזרות הקשות בעם עמו ישראל, בפרט מצפון תיפתח הרעה, וידוע שיצר רע יש לו שבע שמות, אחד מהם זה הצפוני, חברת קד הצפוני, אז מבקשים מהשם מות מצפון, מצד היצר הרע תיפתח הרעה, צריך לשמר ממנו, וגם מקום האויבים שלנו מהצפון, אם זה חיזבאללה, מה זה חיזבאללה? חי צבאמת. הקדוש ברוך הוא משתמש בהם בשמם של עמו בסדר, אם יהיה בסדר הוא זורק אותם בזבם, זה המקום שלהם הקבוע. סוריה, מה זה סוריה? סור יודקה, שאנחנו אחד השמם יהודי שר מהשם, אז יש האויב הסורי עושה צרות וכן הלאה. אבל מבנון, שמתי שממבינים אבונותיהם של ישראל, נעשה תשובה, אז אין יותר אבונות, אין צרות, מה מצפון, מה מדרום, מה מזרח, מה מערב, גם מה מתוכנו. אז אנחנו, עוד כמו שאמרנו, עכשיו הקפה האחרונה כנגד דוד, ממש, צריך להיות, ממש נהיה דרוכים, אבל רק עכשיו, צריך להיות דרוך, מה השם רוצה ממני, כמו שהפסוק אומר, ואתה ישראל מה השם אלוקיך השואר ממך, כל יהודי צריך לשאול אותו תמיד, כל רגע, כל יום, כל שעה, בוקר, צהריים, הערב, ואתה ישראל מה השם אלוקיך השואר, מה השם רוצה, מה הוא שואר ממני, מתנהג כמו שהשם רוצה, זה יביא גאולה, אין ישראל נגרים, אין לה בתשובה, אנחנו נותנים את חמקנו בתשובה של עם ישראל, מבקשים רחמים על עמו ישראל, ובוודאי השם כך אוהב מי שמבקש רחמים על הבנים שלו. אנחנו מבקשים שיצטרף אלינו הזכות של דוד המלך, דוד המלך ישראל חי וקיים, כל יש מלחמה, ראיתם
כומרים, הייתם בנו צריכים פעם, מה אתם לעשות פה? אמרנו, האפיפיור שמה מתגייר. השקר אין לו עדניים, בסוף הגמות רואים, השקר, מה מחזיק מעמד? הראש העובדי העבודה זרה התגייר, מה הם תחפושת, כאילו הם, אין לו מה הם עכשיו. מה הם רק רוצים לשים לנו רגל, מפריע לנו בחיבור בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. זה מה שהם עושים, זה רע גמור. אבל אנחנו, האור דוחה הרבה מן החושך, אנחנו נעשה הרבה אור של קדושה, אור של אמונה, אור של תורה, אור של מצוות, אור של תפילה, אור של דיבוק חברים. זה השם לך יגרש קרובינו, שונאינו, מקשר עתינו יבטאם, קום גזרות קשות מעמנו, חרבם תבוא במליבם, קש אותם תשברנה, ונזכה בקרוב וביאת משיח צדקנו, וחד ולחמים, אמן. צדקה, אמן מצח. Ole David Adonai לקודשו בקודש הימינו אלף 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 בסיסים ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר אדוני הושיע המלך יעננו ביום גואלו זה חוסר השם ייגן עלי עשו וגם נבל וזיר אותה כבוד עולה ובול נבל לך נמשע ונגש שם וסור לחרון וגם סמל הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואיך, הגואל משחת חייך, המעטריך חסד ורחמים, המשביע בטוב עדייך, תתחדש כנשר נעורייך, עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכיו למשה לבני ישראל, עלילותיו, רחום וחנון אדוני, ערך הבית ורב חסד לא לנצח יריב ולא לעולם איתו לא חחתנו עשה לנו ולא חבונותינו גמל עלינו כי חיכבו השמיים על הארץ גבר חסדו על ירעב ירחוק מזרח ממערב ירחיק ממנו את פשענו כרחם אב על בנים רחם אדוני על ירעב כי הוא ידע יצרנו זכור כי עבר אנחנו אנוש כחציל ימם כציץ השדה כן יציץ כי רוח עברה בו בינינו ולא יכירנו עוד מקומו וחסד אדוני מעולם ועד עולם על ירעב וצדקתו לבני בנים לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם אדוני בשמיים מכין כיסאו ומלכותו בכל משלה ברכו אדוני מלאכיו יבור רוח עושה דברו לשמוע בכל דברו ברכו אדוני כל צבאו משרתיו עושה רצונו ברכו אדוני כל מעשיו
בכל מקומות ממשלתו ברכי נפשי את אדוני. אדוני מלך הרגזו עמים, יושב קרובים תנו הארץ. אדוני בציון גדול ורמו על כל העמים, יודו שמך גדול ונורא קדוש ועוז מלך משפט האב. אתה כוננת מישרים משפט וצדקה ביעקב, אתה עשית. רוממו אדוני אלוהינו, השתחוו לאדום רגליו קדוש משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני והוא יענם, בעמוד ענן ידבר עליהם. שמרו עדותיו וחוק נתן להם, אדוני אלוהינו אתה עניתם, אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, השתחוו לעם קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצד מרעיתו, בואו שעם בתודה. חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. אדוני מלך תגה לארץ, ישמחו איים רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כסאו, אש לפניו תלך ותלעת סביב צריו. עירו ורקב תבל, ראתה ותחל הארץ, ערים כדונג נמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. הגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו, הבושו כל עובד הפסל, המתעללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח ציון ותגלה, בנות יהודה, למען משפטיך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ. מאוד נעלית על כל אלוהים, אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידם, מיד רשעים יצילם, אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה. שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו.